אנחנו מכאן עוברים לאטרקציות. יש לנו הרבה מאוד אטרקציות בצפון שהם פשוט נפגעו. משבר הקורונה הביא בצו הממשלתי להשבטתו של ענף אלפי אטרקציות מילת ועד החרמון, שעד לאחרונה היו מוקד משיכה ומנוע צמיחה לאזורים בהם הם פועלים, פועלות, איבדו 100% מההכנסות. עומדות עכשיו נטושות, בלי שום צפי לחזרה לפעילות. איתנו זוהר קוז'יקר, הוא מנכ״ל קייקי מעיין הגושרים, וחבר הנהלת התאחדות האטרקציות התיירותיות בישראל. שלום לך, וסליחה שהמתנת על הקו. בוקר טוב. כן, היה חשוב, השיחה הייתה, עם הראל ויזל הייתה מאוד מאוד חשובה. מה קורה? תגיד, האם מישהו מדבר איתכם על סוג של פיצוי, על סוג של... משהו, כי אני קראתי שהאוצר, או ממה שאני יודעת, האוצר מחכה לענייני התיירות והתעופה. שמו אתכם בסוף התור? אז זהו, כיוון שאנחנו הרגשנו שאנחנו לא רק במשבר הזה, אלא בהרבה מקרים אחרים לא זוכים להתייחסות, אז כמובן שהקמנו את התאחדות האטרקציות בלשכת המסחר, ופה המקום גם להגיד תודה ללשכת המסחר ולהנהלת ההתאחדות. וכן, אנחנו בהחלט עוברים תקופה לא קלה, העסקים שלנו מושבתים, רוב העסקים זה עסקים שבעצם בחורף משקיעים לא מעט כספים בפיתוח, בשדרוג, וכשמגיע המעניתיים אז אנחנו סגורים. לצערי, אנחנו לא רואים את הסוף. נכון שאנחנו עושים פעילות מטעם ההתאחדות אל מול המשרדי ממשלה השונים, בתקווה שבאמת ירימו את הכפפה, כי מעבר לפיצוי של הנזקים עד כה ועתידיים, אנחנו בהחלט מצפים שהממשל יעזור לנו. בסך הכל, אם הם יעזרו לנו מעבר לפיצוי באיזשהו סבסוד, בקידום קמפיינים לעידוד התיירות, מנגנון שיעודד את הישראלים בעצם לצרוך תיירות כחול לבן, זה יוכל לעזור מאוד. מה גם שככל שיעודדו את הישראלים להגיע לאתרים האלה, בסופו של יום, המדינה תהנה מזה, מכל שקל שכזה, כי זה יחזור אליה... ומה אומרים לכם במשרד התיירות כרגע? האם מישהו בכלל מדבר, פונה, מטפל, או שהם עסוקים בעניין הבריאות? תראי, קודם כל הם בהחלט כפופים להנחיות הבריאותיות, אבל בוודאי שיש שיח ושיח טוב בינינו לבין משרד התיירות. יחד עם זאת, אנחנו בהחלט מתכוונים להגיש תוכנית כלכלית שתעזור לצאת ממשבר הקורונה, כאשר בתוכנית הזאת אנחנו מגישים גם את הצד שלנו מה אנחנו נכונים לעשות, ובוודאי שאנחנו מבינים שהמציאות השתנתה, אנחנו ננהל את העסקים אחרת, בכפוף למגבלות שנדרשות, ואם אנחנו מדברים לדוגמה על שיצירות, אז כמובן שבסירה תהיה רק משפחה גרעינית או קבוצה מוכרת, ואנחנו כמובן נצטרך לבצע את ההפרדות הנדרשות. אנחנו נדע גם לנהל את העסק בצורה כזאת, רק צריך להתחיל ולשחרר את העסק. תזכרי שהישראלים עברו חורף שלם בבתים. כשנגמר החורף אז הגיע הסגר, והם צמאים מאוד לצאת וקצת לנשום. מה קורה? תגיד, ממה אנשים חיים? כרגע? ממה אנשים חיים? כן, האם מישהו קיבל איזשהו מענק? האם מגיע מענק? האם הלוואות? האם מה? אנחנו לא קיבלנו שום דבר. האנשים, לדוגמה, גם אצלי בחברה, אנחנו ב-100% אנשים בחל"ת, החל מהמנכ"ל ועד אחרון המנהלים. מצב לא פשוט, לא פשוט, ובסך הכל אנחנו כן מצפים שיהיו הקלות ושנוכל להרים את העסק ולתת לעם ישראל את האופציה, קצת לצאת ולנשום אוויר אחרי תקופה כל כך ארוכה ולחוצה. אנחנו בהחלט נדע לייצר התנהלות בטוחה ברמה הבריאותית ולתת לאנשים לנפוש. מישהו מדבר איתכם על איזשהו... לא יודעת, זמן, חזרה, משהו, או שהכל כרגע תלוי על בלימה? הכל תלוי על בלימה, אף אחד לא מדבר איתנו בנושא של חזרה. אנחנו אלה שמנסים ליזום את החזרה.
על ידי הבטחת הבריאות של הקהל, ושאנחנו נדע לנהל את זה נכון. תזכירי שמעבר לעסק כחברה ולעובדים ולמשפחות שמתפרנסות מפה, זה עסקים שבעצם מפרנסים מעגלים שלמים של תעסוקה דרך הקבלני משנה ונותני השירותים. וצריך לזכור שענף האטרקציות הוא ענף מאוד מאוד חשוב בתוך עולם התיירות, כי הרי אנשים שיבואו לצפון או לדרום, אם יבואו למלון, הם צריכים גם איזושהי פעילות. את האטרקציות, או ההפך, אם הם באים לאטרקציות, הם יצטרכו ללון בסופו של יום פעילות. ועל כן צריך את כל העסק הזה, את כל הריינג' הזה, לבוא ולהרים את כל הפלטפורמה. ובינתיים הם לא מגיעים אליכם אנשים שנמצאים בבידוד, בצימרים, ככה קופצים לבקר? לא, העסק שלנו סגור. נכון שאנחנו מקבלים טלפונים, אבל אנחנו אסור לכם. כן, אסור לכם. זוהר קוז'יקרו, מנכ"ל קעקעי מעיין הגושרים, חבר הנהלת התאחדות האטרקציות התיירותיות בישראל. לצערכם, אין לכם שום שלטר ביד, אז אנחנו ננסה לסייע לכם כמה שאפשר, שישימו לב לכם. תודה רבה לך. תודה לכם.